הגעתי לתל אביב. סט תמים בגובה זאבים, ככה אומרים. מצאתי מקום באיזה הוסטל, למדתי ספרות, ובלילות מועדונים. כולם מסביבי הזדיינו בשביל כסף, עשו סמים, מסכנים. רק רצו טיפה קטנה של אושר. אבל אני שמרתי על עצמי. ואז הוא הופיע. הוא היה הראשון שלי, אתם מבינים? הראשון שהרשיתי לו. הוא אמר לי שאני מעניין, שאני יפה, שהאור שלי רך, שכיף לדבר איתי, שההורים שלי פרימיטיביים, שזה בסדר, שזה לא אשמתי, שאני כל כך צעיר. הוא לקח אותי לגור איתו. הוא הראשון שזיין אותי.